שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב וערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש הזה שלכם ולאנשים שאתם אוהבים, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר, לי קוראים שייקה. אנחנו במפגש האחרון הפורמלי, לא יודע מה יש לי, חם לי מאוד. לא, זה בסדר, לא יודע מה יש לי. אנחנו במפגש הפורמלי האחרון בקורס <כ anthem> מבוא למערכות מידע לאלו ששואבות אנשים. ואנחנו במפגש הזה רוצים, לפחות זו הייתה התוכנית, לעשות uh, סדר בדברים. כלומר, בהתחלה החשיבה הייתה באמת אולי נפתור תרגילים כאלה, כי את המבחן, לדוגמה, עוד לא כתבתי, כי אני מתאים אותו בדיוק לתכנים של הסמסטר, יתרה על לזרוק עליכם מבחנים משנים קודמות, כלומר, זה לגמרי לטובתכם. חשבתי שאולי נפתור כל מיני שאלות בכל מיני נושאים, ואז אמרתי, אוקיי, זה רעיון טוב. אבל אולי יהיה רעיון יותר טוב שאני בעצמי אעבור את המסע של סטודנט או סטודנטית בקורס. אני בעצמי אעבור עוד פעם, מההתחלה עד הסוף, אעבור על מחברת הקורס, ואנסה לברור את המוץ מן התבן, ובאמת לגשת לתמצית החיונית ביותר, כדי שאם אני מרגיש שאיבדתי את הידיים או את הרגליים, או שקצת מורכב לי עומס המושגים, או שהנושאים הטכניים, למשל בנושא חומרה, גרמו לי ללכת לאיבוד וגרמו לאובדן שאר הרוח העיוני של הקורס מבחינתי. אז איך אני יכול מצד אחד לזקק את זה בצורה כמה שיותר מצומצתת, ועדיין לשמור על רוח הקורס, וגם להסיר כל עננה של ספק לגבי מה המושגים המחייבים, האם זה רלוונטי לסמסטר או לא לסמסטר, עד איפה תיכנס איתנו ברמה הטכנית ודברים כאלה. ומה שיצא לי, כשנכנסתי למנהרה לא ידעתי איפה אני אצא, כשיצאתי מהצד השני של המנהרה, יצאתי ובידי מסמך שכולל שבעה עמודים, שאותו אנחנו נזכור היום. אני מתנצל שמסיבות אישיות עדיין לא הספקתי להעלותו לאתר, אני אעשה זאת היום אחר. ותכף אני אשתף אותו, אני גם אשלח אותו כבר בצ'אט, כן, למי שככה רוצה אותו מיד, חכו שנייה אחת, הנה. והמסמך הזה, כפי שנציג תכף, לוקח את כל יחידות הקורס ללא יוצא מן הכלל, מזקק. את כל המושגים החיוניים בהן, נותן להם את ההגדרות הכי תמציתיות שאני יודע לתת, ואפילו כולל דוגמאות יסוד סופר רלוונטיות. לכן זה לא עמוד אחד, כי זה באמת מסמך שלם, שעומד בפני עצמו והוא ממקד מאוד טוב. עכשיו, לפני שנציג אותו, השאלה המתבקשת היא, שייקה, אז אתה בעצם אומר שאם נלמד את אותם שבעה עמודים אנחנו מוכנים ברמה של מאה? והתשובה היא כן ולא. כן במובן זה שהמושגים שנכללים, כן, זה המושגים שצריך לדעת. לא במובן זה שבסוף, אתה יודע, לירן יודע. כשאתה שואל שאלות במבחן, זה תמיד סוג של מנעד, זה תמיד סוג של ספקטרום. חלק מהשאלות הן מאוד אובייס. אתה אומר, מה ההגדרה תתיתתה? תת, נגמר. חלק מהשאלות הן יותר הסקה הבאה של uh, מסקנה מסוימת. שוב, לא בשמיים, לא הסקה עכשיו של פיתוח תורה או תיאוריה חדשה. אבל משהו שדורש עומק הבנה קצת יותר גבוה, ועומק הבנה יותר גבוה בדרך כלל משיגים גיס בחשיפה. חשיפה לעוד דוגמאות, לעוד הסברים, לחזרה להגדרה במילים אחרות, להידוק וכולי, ואת זה מוצאים יותר במחברת הקורס. זאת אומרת שהקובץ שתכף נציג, הוא בעצם אומר, אם אני רוצה להיות מוכן למבחן ברמה טובה פלוס, ואני באמת לומד לפי הטיפים שאני אתן עכשיו כעת, מעבר לתוכן הכתוב שם, כנראה שזה בסדר. כל חותמי השישים מביניכם, ככל שקיימים כאן כאלו, יכולים אה, לקפוץ משמחה, כי כנראה הדרך לשם סלולה. אבל זה לא מייתר את המחברת, זה רק ממקד, בסדר? אה, שוב, אם אתה מבין ממש טוב, אתה אומר שיעזוב, אם אתה אומר שיש שם את כל המושגים, אני לומד רק את זה. וככל שתיתן ניסוח מתחכם או הסקה מסוימת, אני כבר אתמודד עם זה בזמן אמת, סבבה. אבל שוב, זה כבר עניין שלכם, והמטרה היא בעיקר לקחת את המפלצת הגדולה, שנקראת הבחינה בקורס, ולהפוך אותה למשהו יותר נעים. כי בסוף אתם תראו שבשעה וחצי, שעה ומשהו, אנחנו נספיק ממש לעבור על כל התכנים המחייבים. אז גם אם זה לא כולל את כל ההדגמות האפשריות וכל הניסוחים הפתלתלים, יש בזה ערך להרגעה, אני מקווה לפחות, זו הייתה הכוונה שלי כשיצאתי לדרך. זהו, מספיק עם הברברת, אנחנו נתחיל לעבוד, נשתף את המסך, אה, וקדימה. טוב. אז הנה הדבר היפה הזה, הוא כי ריכוז מושגים מרכזיים למבחן, מבוא למערכות מידע, אלו ששואבים אנשים יפה. כשכתבתי שהריכוז לא אמור לכלול את כל החומר ברמת המאה, שוב, זה בכפוף למה שאמרתי קודם, כן? זה לא שפתאום יהיו מושגים שונים, אלא שכשאתה רוצה באמת לדעת לעומק, אתה לא רוצה רק תמצית, אתה רוצה עוד הסברים, הרחבות, דוגמאות. אוקיי. עכשיו, קודם כל מבחינת רציונל, אוקיי? הקורס הזה מחולק לשני חלקים, אפשר להגיד. החלק הראשון קשור לסוגים של מערכות מידע בסיסיות. ובעיקר ההבדל בין מערכות שמתעדות למערכות שעוזרות לנהל. כל היחידות אחת עד ארבע עוסקות בזה בלבד, כשיחידה אחת מציגה את המושגים, ויחידות שתיים, שלוש וארבע קצת מרחיבות עליהן, ואנחנו נמקד גם את ההרחבות. חלק ב', לעומת זאת, לא עוסק בהבנה כללית של אילו מערכות קיימות, אלא מאוד, נקרא לזה, יותר פרקטי, יותר מקושר למציאות ויותר נקודתי. בפרט עוסקים בחלק הזה במערכות ספציפיות עם הגדרת תפקיד מאוד ברורה, לא סוג מערכת, אלא מערכת CRM ו-ERP, מודלים עסקיים של מסחר אלקטרוני, שמדבר על המיקוד גם שם, ולבסוף חומרה, שזה אולי הנושא שבו המיקוד הוא הכי משמעותי גם ביחס לשיא למחברת, אבל... בעיקר ביחס למה שנעשה בשיעור, אני חושב שכאן התרומה שלי תהיה משמעותית, גם לגבי אפל, גם לגבי כל השארס. בואו נראה למה אני מתכוון. אני אתחיל מיחידה אחת, בסדר? מבוא למערכות מידע, זה בעצם סבבה, הגדרה של מערכת מידע זה מאוד כללי, ומיד אני מתחיל לדבר על TPS, MIS ו-ESS. עכשיו, השתדלתי ממש לקחת כאן את ההגדרות ולמרקר את הדבר הכי חשוב, ש-TPS בסוף עוסקת בתיעוד של כל נתון רלוונטי. היא פחות עוסקת באיבוד של מידע, היא לא מייצרת מידע ניהולי, יש לה תפקיד של יצירת בסיס המידע העיקרי בארגון. עכשיו, הדרך שבה אני אוהב ללמוד את זה, מעבר להגדרה וההדגמה שנתתי פה, היא דרך מאוד נחמדה. ככה אני אוהב לעשות, ככה אני הייתי עובד, כשהייתי לומד קורסים כאלה, שיש שקוראים להם קורסים חופרים. מה שהייתי אומר לעצמי, אוקיי, okay, יש לי מערכת EPS, בוא ננסה לקחת את זה uh, לעולם שלי. כלומר, במקום לקרוא את ההגדרה שוב ושוב, ולנסות לחשוב על המאפיינים דרך הכתוב, אני לוקח את זה לאיזשהו עולם של התנסות. עכשיו, כשאני עושה התנסות, זה כל אחד מהעולם שלו, אבל שוב, ב-TPS דווקא מאוד קל לעשות את זה. נניח, הייתי בסופר והעברתי פריטים בקופה, אוקיי? Okay? זו הדגמה ל-TPS, היא מתעדת כל תנועה. אבל מעבר לזה שהיא מתעדת כל תנועה, די ברור לי מה פחות או יותר קורה שם, נכון? קודם כל, התיעוד הוא מלא. כל דבר, כל פריט שאני מעביר, נרשם ובצורה מדויקת. הוא נרשם מיד, בלי לפספס שום דבר. הכל נרשם בצורה מסודרת ומאוחסן כחלק מהתהליך שנדרש כדי לבצע את הפעילות, במסגרת העסקה או במסגרת המכירה. ובסוף, כשאני מסיים את התהליך, שבו מתועדים כל נתוני המכירה, אני לא מקבל איזשהו דוח ניהולי פורץ גבולות שעוזר לי להתנהל טוב יותר ברמה האישית או העסקית. אני מקבל איזשהו פירוט של הנתונים עצמם בצורה שהיא פחות או יותר גולמית. ובהקשר הזה, זה העולם של TPS. התיעוד המאוד מפורט הזה של כל דבר, העובדה שיש כאן רמת פירוט ודיוק מאוד גבוהה, שלמות של ערכים, כל זה, מתחבר לי אגב לפירוט על TPS, אבל ככל שאני מנסה לחשוב על זה בעולם שלי ובהקשרים שאני נתקלתי בהם, אני מבין יותר את הרעיון מעבר להגדרה. עכשיו, אחרי שאני תמיד אוהב לדמיין דבר כזה, אה, ah, אני בקופה בסופר, אוקיי, היא רושמת כל תנועה, היא מתעדת כל נתון, זה משולב במערכות החברה, ככה שאנחנו מבצעים עסקאות בשוטף או פעולות בשוטף, וזה נרשם שם בצורה מלאה. אחרי שסיפרתי לעצמי סיפור כזה או סיפור אחר, כי יש כאלו שמתחברים יותר לסיפורים של uh, מערכת שקשורה להזמנות, או מערכת ניהול נוכחות, או כל דבר אחר. אז אני מחזיר את ההגדרה, ואני תמיד עובד עם עצמי, רגע, מה פספסתי פה בסיפור האישי הזה שסיפרתי, ואני מכיר אותו בצורה מאוד טובה, וגם לא, אם אני אלחץ במבחן, לא יהיה לי blackout עליו? אה, ah, יש כאן מערכת שמתעדת כל נתון בהקשר עסקי או בהקשר אחר בארגון. יש כאן מערכת שלא ממש מבצעת עיבוד נתונים מבחינת תוצרים ניהוליים, אבל כן היא יכולה לבצע סיכומים או משהו מאוד פשוט על המידע הבסיסי הזה, או על ההגיוני. עכשיו, למרות שבכל הקבוצות האחרות בשלב הזה כבר עברתי ל-MIS, הרשו לי לפני שאני עובר ל-MIS לבוא ולהגיד, הרי יחידה אחת אמרנו שהיא רק מציגה את המושגים בצורה הבסיסית ביותר שלה, ואם אני כבר לומד TPS, נשאלת השאלה, אוקיי, יש גם הרחבות עליו, לא? יש איזה יחידה שתיים. אז גם שם יצרתי לנו איזשהו סוג של מיקוד. כשאמרתי, ווא, דוגמאות מטרה בסדר, אבל המאפיינים, כשאני לומד TPS לעומק, אני לא רוצה להסתפק בטענה, זו מערכת שמתעדת נתונים, אני רוצה להבין מה התרומה שלה ומה מאפיין אותה ומה חשוב מאוד שהיא תעשה. על מנת שיתגשים את הייעוד שלה. על זה דיברנו קודם. אמרנו שאם אתה מעביר או מבצע תנועות ב-TPS והן לא מתועדות בצורה מאוד מהירה, איך המערכת תבצע את תפקידה? לא הבנתי. אם אתה קיבלת זיכוי או חיוב בעו"ש או בוויזה ולא רואים אותו, אלא רק חצי שנה אחרי, מה זה עוזר? אם אתה אה, מזמין מוצר או מזמין בוולט וההזמנה נקלטת אחרי שבועיים, אתה תמות מרעב בדרך, או לפחות תרזה, אם אתה שמנמן כמוני. בכל מקרה, זה מה שמאפיין אולי בראש ובראשונה את המערכות האלה, כי שוב, אתה לא יכול רק להגיד זה מתעד כל נתון. התיעוד הזה הוא חלק ממארג הפעילות השוטפת, היומיומית, השני, הדקתית של הארגון הזה. וכדי שהמידע ייאסף בקצב הנכון ויהיה זמין בעיתוי הנכון, צריך להיקלט מיד. עכשיו, כמובן שזה חייב להיות אמין. עכשיו, ברור, שי, כל מידע חייב להיות אמין. כן, אחי, אבל תחשוב שנייה, אם אתה מוציא דוח ניהולי על כל המכירות של הארגון, סתם כדי לדעת מה הביצועים, ויש פספוס קטן, זה מבאס, אבל זה פספוס קטן, ויכול להיות שזה אפילו לא ישפיע על קבלת החלטות. אבל אם אתה לקוח פרטי, אדם בודד, הזמנת מוצר ב-20 שקלים, וחייבו אותך ב-30, אוי ואבוי. הדיוק, בגלל שהוא ברמת הפרט, בגלל שהוא ברמת התנועה הבודדת, בגלל שהוא ברמה העובדתית, לא רק ברמת התרשמות לקבלת החלטות, הוא מאוד מאוד חשוב. אם אני מעביר מוצר בעגלה או בעמדה לשירות עצמי בסופר, ויוצא לי בשקל יותר גבוה, אני אקים את כל הסופר על הרגליים, בסדר? דיוק הוא מאוד מרכזי כשאתה מתעד בצורה מפורטת. כי גם תחשבו על ההשפעה המצטברת, כן? עוד שקל לפה, עוד שקל לשם, זה תביעה ייצוגית. כמובן שהמידע הזה צריך להיות מאוכסן בצורה יעילה, צריך לשמור עליו מאוד טוב, כי זה... שמע, בלי הדאטה הזה אין לך כלום, אחי. אין לך כלום. יפה. אז זה בגדול העניין של TPS, ומה שאני ניסיתי להמחיש לכם, זה שגם בדוגמה פשוטה, כמו רישום של תנועות או רכישת מוצרים בסופר, אני יכול, גם אם לא בצורה מושלמת לדעת את המאפיינים האלה, כן לחשוב, בטח אם המבחן הוא אמריקאי, ולזהות במה שמדברים עליו את הרכיבים המרכזיים, בסדר? בסדר. עכשיו, עדיין לגבי הרחבות uh, TPS, אז גם כאן. פופ! צריך לזכור שמן הסתם מערכת TPS, כמו קופה בסופר, היא בעצם מערכת ממוחשבת, זה הקטע. ואם זו מערכת ממוחשבת, אז, בזכות מאפייניה, קליטה של נתונים בצורה מהירה, יצירת זמינות לנתונים לצורך מעקב ובקרה, שימוש בכלים שיבטיחו את הזמינות שלהם, את השלמות שלהם, את אובדן הנתונים שלהם, ויצירת תשתית למארג הנתונים המלא בארגון, וואלה, זה מאוד הגיוני וזה נובע מהמאפיינים ומהאופן האוטומטי או החצי אוטומטי שמאפיין את העובדה שאצלנו מערכות TPS הן מוחשבות. עכשיו, גם אם לא אמרתי בדיוק את מה שכתוב בפסקה שכתבתי קודם, זה לא משנה, כי העיקר שיש את הכיוון. פופ. אז כל תנועה מעובדת באופן מאוד מהיר, מתועדת באופן מיידי, הנתונים עוברים בצורה נכונה, אין טעויות, שוב, זה קשור למערכת ממוחשבת או צמצום טעויות, ותמיכה בפעילות העסקית היומיומית, בלה בלה בלה, איזה יופי, הכל הוא מאוד הגיוני. זהו, סגרתי TPS ברמת יחידה ורבע, ברמת, סליחה, יחידה ושליש. גם ההרחבות וגם הזה, עכשיו אתם יכולים להגיד, שייקה, יש עוד הרחבות. אגיד לכם סבבה. על ההרחבות הנוספות אני לא אשאל. וזה אולי קצת בעייתי, אני לא יודע, כי הקבוצה שלכם טובה, אז אולי תהיה לאינפלציה ציונים, ואז יגידו לי נו נו נו, אבל אתם יודעים, אנחנו נראה. אני מקווה שיהיו כאן כמה שיקריבו את עצמם בצורה סוציאלית, ופשוט uh, יגישו טופס ריק כדי ליישר את הסטטיסטיקה. אוקיי. Okay. בואו נראה מי מתנדב פה? אולי אני אנדב מישהו שיקבל אפס, אז הוא יהיה בסדר. רגע, אני רוצה לראות מי נראה לי עושה טוב. נראה לי uh, יערה, יערה נראה לי בקטע יערה. יערה, אבל אל תדאגי, את תגשי אחרי זה למועד ב', את תפציצי, בסדר? רק שלא יהיה לנו בלאגן, שלא יגידו, ציונים גבוהים מדי, מועד א', זה, בסדר? תודה, כפרה. אוקיי, עכשיו... איזה חמודה אישה, כאילו, היא לא מתנגדת וזה, זה כאילו די מדיר, הסיפור הזה של שיתוף פעולה. טוב, סליחה. עכשיו אנחנו ממשיכים לסוג המערכת הבא בתור. שהוא נקרא בלטינית מערכת MIS, שזו מערכת ניהול. עכשיו, זה נורא נחמד. כמו ש-TPS מתעד הכל, מדויק, זמין, מיידי, יאללה, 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 MIS, תכלס, מפיק דוחות. <laughs> יאללה <laughs> שלנו. <laughs> זו מערכת שמפיקה דוחות, דיווחים. עכשיו, מה הקטע? אתה מקבל כאילו דאטה גולמי, דאטה טיפש ממערכת ה-TPS, ואז אתה אומר, טוב, מה, מה אני עושה איתו? איך אני מאפיין כלי ניתוח שיצרו לי מבלי לנתונים הכמותי או המילולי הזה משהו רלוונטי יותר? אז אני לא יודע איזה ניתוחים אני עושה. אולי ניתוח סטטיסטי, אולי פירוט של ערכים קיצוניים, סטודנטים טובים במיוחד, גויים במיוחד, אולי חדרים שהם דפוסים או התפנו באיחור, אולי מוצרים נמכרים או מוצרים שחסרים במלאי, דוחות, להגדיר מה אני רוצה. איזה סוג מידע מתוך בליל הנתונים, והמערכת שמסוגלת לבצע את העיבודים על מנת להתאים את אותם דוחות, את אותה מניפולציה על המידע לצרח חי הספציפי כמנהל, מה שנקרא, בפעילות השוטפת שלי, זו מערכת MIS. עכשיו, מערכת MIS היא מערכת יחסית נוחה, גם TPS היא נוחה בגלל דוגמת הקופה הרושמת בסופר, אבל גם MIS היא מאוד נוחה. והיא מאוד נוחה כי... MIS מדברת כמעט על כל דוח שהוצאנו בחיים שלנו, בסדר? דוח שכר, דוח כוח אדם, דוח תקציב, דוח ניהול פרויקטים, דוח, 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 דוח. הכל ברמה מסוימת הוא דוחות ב-MIS, אני קצת משטיח את תפקידו המודרני, אבל ברעיון. עכשיו, בגלל שאני מדבר פה על דוחות שבדרך כלל תפורים למטרות שהן יותר ספציפיות, דוח מלאי, דוח ניהול תקציב, דוח מצבת כוח אדם, דוח שגויים במלאי, בלה בלה בלה. אז בדרך כלל מקבלי או פועלי המי... פועלים באמצעות המידע הזה אינם מנהלים סופר דופר או מנהלות סופר דופר בחירות שמקבלות החלטות אסטרטגיות. כי כשאתה מגיע לרמות הגבוהות באמת, שוב, never say never, אבל בגדול, דוחות לא יעשו את העבודה. מסמכים מפורטים כאלה פחות יעשו את העבודה, בטח ברמת מערכת ניהולית ממוחשבת. על פי רוב אנחנו נרצה, ונציג את זה בהמשך, מערכות שיודעות או מתמחות בתמצות של נתונים, בהצגה גרפית מתוחכמת שמאפשרת הבנה שלהם, במבט מאוד מהיר ולמרות עומס מאוד גדול, לעומת מערכת MIS שאומנם מוציאה דוח ניהולי, אבל עדיין בעלת רמת פירוט מסוימת, כי בסופו של יום אתה לא מתווה כיוון בגדול דרך הדוח הזה, ואשכרה צריך לדעת מה לעשות, כמה מלילה להזמין, את מי לגרש מהחדר. וכמה נקניקיות לקנות למסיבת הסיום שלנו בקורס. כל הדברים האלה, כמה דוחות ניהולים. עכשיו, את המילות המפתח הרלוונטיות, בצורה הכי מודגשת שאפשר סימנתי פה, MIS מסייע לנהל, מסייע לדרגי ביניים, לנהל, לא לניהול בכיר, והתוצרים שלהם, בצורה הנפוצה ביותר, זה דוח או תוצר מסוכם ניהולי בהקשר הזה. יופי. זה MIS. מה לגבי... רציתם לשאול? סליחה, יכול להיות שלא שמעתי? לא. אולי כן, אולי לא. צ'יק, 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 צ'יק. לא יודעת. לדעתי גם, הווליום שלי יותר מדי גבוה, ואז אם תשאלו אותי שאלה, אני אבעל נורא, זה קורה לי מדי פעם. כי זה כזה מישהו לוחש, ואני כזה, אה, טוב. אז TPS מתעד, כל מה שקשור לשלמות, דיוק, גיבוי, כי זו התשתית להכל, MIS, מאפיינים את סוגי הדיווחים למנהלים בהתאם לדרישותיהם הספציפיות לטובת ניהול שוטף, ניהול ביניים, אוקיי, אוקיי. ואנחנו מכירים את זה, שוב, כל אחד מהעולם שלו. כל דוח שהוצאתם אי פעם בצבא, אה, במרפאה, סליחה, בעבודה, רבים הסיכויים, אם באמת המידע הזה הוא תומך החלטה ניהולית ולא סתם רשימה גולמית, שהוא תוצר במובן הרחב של MIS. עכשיו, השאלה העוקבת היא, אוקיי, על TPS אמרת שיש כמה מאפיינים לגבי דיוק, שלמות, עקביות, זמינות, עיבוד בזמן אמת וכן הלאה, שהם הקשורים להרחבה, למערכת הזו. האם אתה יכול גם, אם אתה, אם זה בסדר מצדך, לספק לנו מידע על ההרחבות ה-MISיות? התשובה היא כן. יחידה שלוש. בואו איתי. אז שני הבולטים הראשונים בעיקר עוסקים בהגדרה ובהדגמה הבסיסית. ההרחבה היא בעיקר שני הבולטים הבאים. מן הסתם, אם אני מדבר על מערכת MIS, אז המאפיינים והאופנים שבהם היא פועלת, הם בצורה משנית נשענים על דיוק ושלמות ועקביות. זה, זה בסדר, הכל צריך להיות עקבי ומדויק, אבל... מה שהכי חשוב ב-MIS, במיוחד אם כבר הוא נשען מראש על מסד נתונים TPSי, בסיסי, תשתיתי, ראוי ומדויק, זה שמאפייני הדוח, הכלים המיושמים, המבנה של המסמך, רמת הפירוט שלו, תהיה כזו שמתאימה לצרכים הניהוליים שאנחנו רוצים. עכשיו, לכאורה זה מאוד טריוויאלי, שי, ברור שהדוח צריך להתאים למה שאנחנו רוצים. Fair enough, אני לא מתיימר לומר שאני גיליתי את אמריקה. לדעתי זה גם לא היה קולומבוס בכלל. אבל הרעיון אומר שאין ספק שאם אני מדבר על מערכת שמתעדת, הכי חשוב, שלמות, דיוק, מהירות, עקביות. ואם אני מדבר על מערכת שמנהלת, מן הסתם, הכי חשוב זה התאמה לצרכים הניהוליים הרלוונטיים. אוקיי. עכשיו, ההבדל המרכזי בין TPS ל-MIS, אני מקווה בשלב הזה, כבר יחסית ברור לנו, נכון? TPS, תיאוד, MIS, עיבוד נתונים לצרכים של דיווחים בסיסיים, מנהלי ביניים, צ'קה, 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 צ'ק. יופי. יופי. רומנטי. עכשיו אני עובר ליחידה, או לסליחה, למושג השלישי. יש לציין שרבים תופסים אותו בתור המושג המעצבן ביותר, קוראים לו ESS, אפשר לקרוא לו אססה כשם חיבה, ובואו נראה מה הוא אומר. מערכת ESS, למה אני טוען שהיא מעצבנת? מה בליבי מקרין לגבי השטנה? אז אני אספר לכם. מערכת ESS היא מערכת שהיכולת שלי להתחבר אליה בליבי היא אומללה. כשאני חושב על עצמי בתור אחד שנוגע ב-TPS, תעד נתונים, כניסה, יציאה, זמנות תשלומים, פה, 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 בסדר. כשאני מדמיין את המקרים שבהם אני הוצאתי איזשהו מסמך סיכומי, החל מסיכום מידע רפואי ועד לדוח ניהול פרויקטים מורכב שקשור להחלטות ניהוליות שקיבלתי, אז... אוקיי, okay, M.I.S. It makes sense. אבל אז אתה מכניס לי את ISS, והדגש E.S.S. והדגש ב-E.S.S. מנקודת ראות הזהות או התפקיד של מקבל ההחלטה זה שמדובר במקבלי החלטות אסטרטגיות. ואיך שאתה אומר את זה, לירן, אני כבר בבעיה. ישר עולות לי, כי בגלל שאני מאור יהודה, ישר עולות לי השאלות האלה, שועדה, האסטרטגי, מה האסטרטגי, מה אתה בא עליי במילים גבוהות? על מה אתה מדבר? מה זה דוח? תגיד דוח. מה זה לרשום נתונים? תגיד לרשום נתונים. מה זה האסטרטגיה זה? ובאמת קצת קשה לי להתחבר לזה, כי ברמה האישית אני לא... אני לא בדרג. אני לא כמו לירן, מתחבק עם נשיאים. בסדר? אני גדלתי באור יהודה, בברונקס, בסלאמס. ובהתאם, כשהנגיעה שלנו לתחום מסוים או לרמה ניהולית מסוימת היא נמוכה, היכולת שלנו להתחבר אליה יותר נמוכה בהתאם. אבל יש לי בשבילכם תרופה. שימצאו גם תרופה לקווים שלי, מאמן. יש לי בשבילכם תרופה. התרופה היא שהדיון שלנו ב-ESS לא הולך להיות מעמיק כמו הדיון באחרים. מה זאת אומרת? בעוד שב-TPS אני ממש יכול לספר לך סיפור, לירן, על חברה שמקימה מערכת, ומה שהיא רוצה זה לבצע תיעוד מאוד מפורט של טה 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 ואז תמצא לי איזה מערכת. ב-ESS, בגלל המרחק הרב שלנו מחיי היום-יום שמיישמים אותה, צריך להכיר את הכיוון הכללי. והכיוון הכללי אומר דבר פשוט. אם אני מדמיין שניתנה לי ללכת למנכ"ל אחת החברות שאני הכי אוהב, ולתת את האני מאמין שלי, את הצעת הייעול שלי או את ההצעה לשינוי שלי, שהיא הכי משמעותית לחברה לדעתי. למשל, ביטוח לאומי. אני הולך לביטוח לאומי ואני הולך להציג פרזנטציה מטורפת על השיפור באיכות השירות שייווצר, אם נקצה לשכבת בני ה-75 ומעלה נציגי שירות עם טלפון ישיר. ואני מציג פרזנטציה, ומה קורה בחברות למתן שירות, ומה המשמעות של הגיל המבוגר, ומה הטרנדים בעולם, והכול, כדי לשכנע את המנהל או המנכ״ל ליט. בהתאם, למה אני עושה את זה? כי לא מדובר ב... אוקיי, בואו תוסיף לקצבת הזקנה עוד 20 שקלים. מדובר בהחלטה אסטרטגית במובן זה שהיא תשנה את פני הביטוח הלאומי לאורך זמן, היא קשורה בהשקעה כספית מאוד גדולה ויש לה משמעות מרחיקת לכת על המבנה הארגוני, על הגיוסים וכל מה שקשור בזה. לא אהבתם את דוגמת הביטוח הלאומי, אין לי בעיה, לכו על מה שאתם רוצים. כל רעיון שיש לכם למיזם או לשינוי בחברה שעיצבנה או עשתה לכם טוב, לכו על זה, אבל תמיד תדמיינו כדי באמת להתחבר ל-ESS שאתם הולכים לעשות פרזנטציה למנכ״ל או למנכ״לית, ובהתאם, בגלל שההחלטה או השינוי שעל הפרק הוא כל כך משמעותי, אתם חייבים להציג אינפורמציה שקשורה לא רק למה קורה בארגון, אלא מה מקובל בעולם, מה מקובל בזירה התחרותית, ואיך אנחנו נהפוך להיות טובים יותר או טובים פחות כתוצאה מהשינוי. ואז תגידו, כן, שי, אתה חופר מלא, מה הקשר ל-ESS? זה בדיוק הקשר. כי אם אני עולה לקודקוד הפירמידה ומנסה לייצר שינוי שיש בו מהות, אז זה לא יהיה הגיוני להציג רק את המידע שהוא מתוך הארגון עצמו. זה לא סביר. מה תגיד לחברה? אוקיי, היום אין לך נציגים, אז הנה אני מציע לך נציגים. זה לא רציני. למה? מה זה נותן? קיבלת חוות דעת מלקוחות, עשית קבוצות מיקוד, סקרים, חברות מתחרות, מדינות אחרות, וואטאבר. הסינתזה של הנתונים הפנימיים והחיצוניים עוזרת לנו כמקבלי החלטות אסטרטגיים להבין, לנו, לא שאני כזה, אבל ברעיון, להבין איך לנווט נכונה את הספינה הזו, את הספינה הארגונית, אם תרצה לי רן, כשניווט ספינה כמכלול לכיוון מסוים כמובן דורש, כמה לא מעניין המשל שלי, התחשבות בארוחות שבדרך. עכשיו, זה כמובן מאוד משליסטי, ואם אנחנו רוצים את הפשט, אז אנחנו אומרים דבר נחמד. בסוף, אם אתה רוצה מערכת שמתייחסת לארגון כמכלול, שמספקת את המידע בצורה שהיא מרוכזת והשוואתית, השוואתית למה? למה שאתה רוצה, השוואה למתחרים, לשוק, לענף, למוצרים אחרים, וואטאבר. זה מה שמערכת ה-ESS אמורה לעשות, ואמורה לעשות את זה בצורה מספיק תמציתית ויצירתית, כדי שההנהלה הבכירה, שעל פי רוב לא עוסקת לגמרי בפרטים הקטנים, תוכל להבין את מהות העניין, גם ללא צלילה לערימות של מספרים. עכשיו, השאלה כמובן גדולה מתבקשת לגבי-ESS, אוקיי, שהבנתי, ניהול בכיר, שילוב מידע, כדי להציג תמציתי ואסטרטגי, אבל תן דוגמאות, זה לא מספיק דוגמאות. והנקודה המרכזית כאן היא, וזה דיברתי קודם, שבגלל המורכבות של החלטות אסטרטגיות ובגלל היעדר הגישה שלנו, בטח ברמה הטכנית, לאמצעים שמאפשרים שילוב מידע, צריך להבין את המשמעות, בסדר? אני לא אבקש מכם דוגמאות מחיי היום-יום למערכות ESS במסגרת בחינה. אני כן יכול להגיד אם יש לנו שתי מערכות שאחת מהן מתעדת נתונים, והשנייה מיועדת להנהלה או להנהלה בכירה לטובת קבלת החלטות שהן יותר משמעותיות, אז באיזו מערכת מדובר, בכל מקרה, ואו אני גם יכול לשאול על המאפיינים של המערכת. ברמה הבסיסית, שוב, שילוב מקורות מידע, הצגה תמציתית, תמיכה בהחלטות אסטרטגיות, בואו נראה את זה. כלומר, זה יותר מעצבן שזה לא מודגם בצורה פרקטית, מאשר שזה מורכב, אוקיי? Okay? אז הנה, מערכת אס.אס מסייעת להנהלה הבכירה, כגון מנכ״ל/אית, סלש סמלכ״ל/אית, סלש דירקטוריון טיקי טיק, -tik, -tik. לנתח, להשוות מגמות, שינויים, למה? לצרכים אסטרטגיים שמשפיעים פוטנציאלית על החברה וחלקים עיקריים ממנה ולפרק זמן ובהיקפים משמעותיים, ובהתאם, שינוי אסטרטגי, אתה מסתכל גם החוצה, זה כמו שדניאל אמרה לי. שייקה, דיברנו בהפסקה, אמר לי שייקה, אם אתה שוקל שינוי, שינוי כיוון, הסבה מקצועית בחיים, אתה לא יכול להסתכל רק על מה אתה טוב בו, אתה צריך לחשוב האם ההסבה המקצועית הזו היא גם עקבית עם מה שקורה בחוץ, עם דרישות השוק וכן הלאה. אז זה אומנם יותר פרטני מאשר אסטרטגי ברמה הארגונית, אבל שוב, זה הכל טעימות מהדבר הזה. וזה לא M.I.S, בסדר? M.I.S זה אני קם בבוקר בגסות רבה, כן? איך אני מנהל את היום שלי? איך אני מצליח להעביר מבוא למערכות מידע בלי שכולם ירדמו לי על הפנים, כמו תמיד? זה M.I.S. ESS אומר, האם אני בכלל רוצה ללמד מבוא למערכות מידע? אם אין לי יותר דניאן גילסבורג... החלטה הרבה יותר כבדה, ועבורה אני צריך כמובן לבדוק מה החלופות ומה אני יכול לעשות מעבר לזה. דניאל, אין לי עוד דניאל גינזבורג, את יודעת את זה? מה מה הפתרון? מה הפתרון, דניאל? AI! <laughs> יואו, שתיים, אפס לך. אוקיי. עכשיו שייקה, עזוב, בוא, בוא תרחיב טיפה על ה-ESS הזה, הנהלה בחירה אסטרטגיה, אמרת שיש גם הרחבה ביחידה 4. מה היא כוללת ההרחבה הזו? אספר לכם. אה, אז מערכת ESS אה, זה הדגמה, תגי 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 תגי, ואז דוגמאות. בינינו? שיש, אל תספרו לאף אחד. זה לא באמת דוגמאות, הכוונה היא לדוגמאות לתוצרים. כי המערכת של ESS, בגלל שהיא מתמקדת, סליחה. מספקת כל כך הרבה מידע בצורה רחבה, אז בדרך כלל היא תציג לנו גרפים, כלים חזותיים, מגמות, השוואה יצירתית למתחרים, דברים כאלה. יופי. עכשיו, מאפיינים של מערכת ESS הם גם מאוד קלים בינינו. פופ. חפרתי על זה. ESS למה זה? להנהלה הבכירה. ומה זה אומר? החלטה משמעותית שתשפיע לאורך זמן. ואם אתה רוצה לקבוע את ההשפעות לאורך זמן, לא תוכל להביט רק פנימה, אלא גם החוצה, מתחרים, ענף, משמעויות נלוות, רגולציה, וואטאבר. שוב, אני אומר הרבה דברים מהר, אבל הרעיון הבסיסי צריך להיות ברור, נכון? כשאתה מקבל החלטה משמעותית, אתה בודק בצורה הדרגתית מה עוד יכול לקרות כאשר אתה יודע שלא הכל תלוי בך. אוקיי. Okay. Um, והבדלים בין ESS, TPS ו-MIS, שוב, עכשיו זה אנחנו יודעים. TPS זה התיעוד, MIS זה הפקת הדיווח לניהול ביניים, ואסאסי מספקת מידע ממגוון מקורות שיש להם חשיבות להחלטות אסטרטגיות בצורת הצגה רלוונטית לדרג הבכיר. Nicely done. לא מאוד מורכב. חצי קורס מאחורינו, והשעה היא רק... 9 ו-12 דקות. So, לא נורא. אבל זה רק החלק הראשוני, ואנחנו עוברים למחצית השנייה, היפהפייה של הקורס. אנחנו עוברים למערכות פרקטיות, ובראשן המערכת שאני באופן אישי הכי אוהב, היחידה האהובה ליחידה שמונה אבל כמערכת, בפער יחידה חמש מדובר במערכת CRM, אבל אם אני רוצה... לתת פיתוי uh, לאהבתי כמו שצריך, אתם תסלחו לי, אני חייב להביא מים, אני מרגיש כאילו אכלתי כרית. אז uh, אתם uh, בינתיים תתגבשו, ואני עוד דקה חוזר עם בקבוק מים ענק. איפה האנרגיות שלו לי

אני רואה שאתה עושה משהו. אני? מה? אני לומדת. אני? הופה, הנה המקבוק. השקעתי. רם, זה לא נכון סביבתית, אבל השקעתי בשישייה. מה אם זה בריא? כל הכבוד. أوه. אז אני רוצה לדבר על CRM, על אהבתי. למה אני אוהב את CRM? כי CRM מזכיר לנו כמה אנחנו פגומים. אנחנו כנותני שירות, אנחנו כמנהלים. CRM היא כלי טכני שאומר, תשמע אחי, אתה לא מטפל מספיק טוב בלקוח, והדרך שלך לטפל בו מספיק טוב זה להכיר אותו יותר, לדעת עליו יותר, לאסוף את המידע לגביו יותר טוב, ובעיקר, להשתמש בו. אז כן, יש הגדרה. ההגדרה היא מערכת לניהול קשרי לקוחות, וזה כל מה שקשור לתקשורת, לאינטראקציה ולמידע שנאסף ביתה במהלכה עם הלקוחות, קיימים ופוטנציאליים. אבל אם אני רוצה להכיר את המערכת יותר לעומק ומעבר, להגדרות שתמצתתי לכם פה, שזה מאוד יפה, אז אני בעצם אומר דבר מאוד מאוד הגיוני, שתכף נראה איך הוא מתחבר לנו עם הכתוב בתמצית או במיקודון הזה. אני לוקח את ה-CRM עמוק ללב, ואני אומר, רגע, אני לקוח של כל כך הרבה חברות, איך נראה מסע הלקוח ההתנהלות שלי מול החברות האלה? הרי... בגדול, אני מחפש משהו, חברה קופצת לי אולי בקידום ממומן או בגוגל, CRM אולי קשור לזה, אני נכנס לאתר החברה ואני צריך לייצר לעצמי שם משתמש וסיסמה, ה-CRM כנראה קשור לזה, אני מתעניין במוצרים של החברה ובהתאם למילות החיפוש קופצות לי הצעות רלוונטיות, כנראה לאפיון הזה יש ל-CRM קשר לזה. וכשאני רוצה לבצע את הרכישה, and I'm pulling the trigger, אז כל הניהול של תהליך הרכישה הוא יחסית, בטח בצורה ממוחשבת, די סימלס, די פשוט וענייני, ואני די לא מרגיש את העומס שבביצוע הרכישה. ומי דואג למכלול התהליכים ברקע? כן, זה ה-CRM, לפחות אוסף את המידע בתהליך. עכשיו, הרבה אומרים, שייקה, אם אתה אוסף כל כך הרבה מידע, זה לא TPS, וזה קצת כמו להגיד, אם אתה נוסע ויש לך ארבע גלגלים, האם זה אומר שאתה רנור קנגו והתשובה היא, לא. זה שמערכת אוספת מידע לא הופך אותה ל-TPS, מערכת CRM היא מאוד ממוקדת במה שהיא עושה ובקהל היעד שלה. אתה לא יכול להגיד, זה TPS, TPS זה תיאור כללי, מה עם CRM מתמקדת, סבבה, היא אוספת מידע, אבל המידע הוא מול הלקוחות. כל האינטראקציה, כל התקשורת, כל מסע הלקוח, כל הרכישה, כל ההתעניינות, כל התלונות, כל התמיכה, כל השירות השוטף, כל מה שאתה עושה, כל מה שביאס אותך אי פעם במהלך העבודה עם חברות גדולות או קטנות, ובגדול CRM. עכשיו, מן הסתם, כשאני מדבר על CRM, ותכף נחזור למחברת, אני מבטיח, יש לנו שני כובעים. יש לנו את הכובע הרומנטי, ויש לנו את הכובע של כל האמת בפרצוף. הכובע הרומנטי אומר שאם באמת יש מערכת שהיא כל כך חכמה, שהיא אוספת את המידע ללקוחות, שיודעת לנתח את התנהגותם ומה באמת כואב להם, שיודעת להציע להם הצעות רלוונטיות שמגדילות את היקף המכירות ואולי גם באמת גם משפרות את שביעות הרצון של הלקוח, שמציעה ללקוח מבצעים שיווקיים מותאמים אישית, בתדירות יותר או פחות גבוהה. על פניו, דבר כזה זה ווין ווין, ועל פניו, אם באמת אוספים את המידע ומשתפרים, אז לפחות לאורך זמן, אפשר לייצר מארג של נאמנות לקוחות, הגדלת שביעות רצון, שימור לקוחות, כל הדברים הטובים ששימוש נכון במידע עושה. אבל אז נכנס לתפקיד שלכם. כי מה שאתן אומרות לי, ובצדק, זה שייקה. אתה לא מבין כמה אני מכירה חברות שיש להן מערכות CRM מורכבו, שאוספות נתונים, מתעדות אותן, מבצעות ניתוחים וכן הלאה. אבל החברה עצמה, hmm, היא לא מכבדת את הלקוח. העובדים עצמם, הם, שחוקים מכדי לטפל ברצינות בלקוח. המדדים והקריטריונים שלפיהם אנחנו מעריכים את העובדים שלנו, מתבססים יותר על שחיקתם בקטע של בוא נסגור טיקטים, פניות ושיחות, מאשר באמת לטפח ולייצר שירות. אוהבים להגיד את זה בצוותי שירות, שירות וואו, אבל שירות שבאמת עושה קצת הבדל ברמה האנושית. וכאן נכנס העניין הנוסף שצריך לדעת על CRM, מעבר להדבטים הטכניים של איסוף מידע ואפסלינג וכן הלאה, שהוא כמעט טריוויאלי, אבל אסור לנו לשכוח אותו, שCRM בסופו של יום זו רק תוכנה, ומשוכלדת ככל שהיא תהיה התשתית לשירות טוב ולשיפור ההתנהלות הארגונית, חייב להיות כזה שניזון ממקומות יותר עמוקים בארגון מסתם התקנה של תוכנה. אז כן, אני מדבר על העובדים וכן, אני מדבר על מנהלים, אבל גם ברמת הנהלים וההנהלה בהקשר הזה. בעצם, אסור שנתבלבל בין שאלות, אגב, אם אני לרגע מתחבר לכובע של מתרגל. הנה, דניאל שיתפה לי משהו. בין uh, להיות בכובע של מתרגל ולהגיד, תקשיבו, אני בהרבה מקרים שואל על מה התועלות הפוטנציאליות של CRM וצריך להכיר את התיעוד של המידע ואת שיפור שביעות הרצון הפוטנציאלי ואת השימור ואת היכולת להתאים מוצרים וכל מה שקשור בזה ושיפור, וזמינות המידע כלפי הלקוחות, לבין האתגרים שתמיד קיימים בהקשר של יישום הנהלים ברמה הפנימית. אז בואו נשתף חזרה את המסך אם התייבשתם ונעבור על הדברים ונראה מה דניאל שלחה לי. אז רגע. אז הנה, זוכו. ‫-אתה תתגעגע אליי, כי... כן נכון. אה, אוקיי, לא היה רק תותי. אז מערכת CRM מנהלת קשרי לקוחות, דיברנו, תקשורת יופי יופי יופי. ואז מה שעברתי אליכם זה אומר, חשוב להכיר את היכולות של המערכת. אתה מנהל את הקשרים והתקשורת, ולכן אתה מנהל גם את כל תהליכי המכירה, השירות והתמיכה, הגיוני. יתרונות פוטנציאליים, דיברנו. הלקוחות פוטנציאלית יותר מרוצים, מדי יותר זמין, נגיש וכולי. החברה פוטנציאלית מוכרת יותר ומגדילה את מחזור העסקים פוטנציאלית, לאור ניתוח המידע ומיפוי הצרכים. שימור לקוחות יעבוד טוב יותר כי אתה לא מטרטר את הלקוח, כי יש לך את המידע ואתה יודע מה לעשות, פוטנציאלית וכן הלאה. מה שהוספנו ואמרנו, ודניאל גם אמרה, שבסופו של יום מערכת CRM היא רק תוכנה. צריך נהלים ארגוניים מתאימים, DNA ארגוני מתאים וכן הלאה. אני אספר לכם עוד סוד. אני לא נתקלתי, ולא שאני מומחה בהתנהגות צרכנים בשום אופן וצורה, אבל אני לא נתקלתי בהרבה קבוצות מיקוד צרכניות שפתחו דף בפייסבוק ואמרו, חבר'ה, אני רוצה, ל... אני מחפש את חברת הסלולר עם ה-CRM הכי מתקדם. זה לא עובד ככה, ובצדק. אוקיי. עכשיו... מה עוד אתה צריך לדעת, שי, אנחנו צריכים לדעת, בפן המכני של ה-CRM? סבבה, אוספת, נתונים על הכל, יופי, יופי, מה, מה עוד? אז האמת שבינינו זה כמעט חזרתיות על מה שאמרתי קודם. אם אתה מדמיין את עצמך כלקוח שעובר את התחנות של ההתעניינות, של הרכישה, של התלונות, של הבירורים, של כל מה שקשור בזה, ואתה עובר בתעליפים דרך CRM, אז אתה די יודע מה קורה כשהמערכת עובדת חלק ונקי ומזהה אותך מהר ומטפלים בך מהר וכל מה שקשור בזה, אוקיי? Okay? פחות או יותר ציינתי היבטים נבחרים פה. ריכוז הפניות, זמינות המידע, החברה מקבלת אינפורמציה משמעותית על מה המשמעויות של הערכים וכן הלאה. ואחרון חביב, אמרתי את זה קודם בקטנה, נגיד את זה עכשיו בגדולה, אל תתבלבלו בין CRM לבין ההגדרות בחלק א' של הקורס. CRM היא לא סתם סוג מערכת, היא מערכת מאוד ספציפית, עם תפקידים מאוד מוגדרים, עם קהל יעד שניתן לאפיין אותו בצורה מאוד ברורה ובהתאם. התכונות והמיקוד וסוגי המידע הכלולים בה ניתנים לאיפות בצורה הרבה יותר מדויקת. זהו. אוקיי, יחידה שש, מיחידה חמש שעושה לי טוב על הלב, קל לי לדמיין את עצמי כלקוח. וגם אם אני מפספס חלק מהנקודות, שזה מבחינת השינון, כשאני קורא את השאלות וכולי, זה מצלצל לי מוכר. הרי שבבואי ליחידה לי 6, העוסקת במערכות ERP, עושה כבר קצת אחרת. כי מערכת ERP היא מערכת שמאוד קשה לי לבוא ולדבר עליה בצורה שהיא יותר מעשית, בלי באמת באמת לחוות אותה. עכשיו, יותר מזה, רבים מאיתנו שחווים ERP, חווים הקשר מאוד צר שלה. לא מזמן היה לי שיעור, ואמרה לי סטודנטית, שמע, ERP זה בעצם ניהול מלאי. והיא לא טועה, כי ERP יודעת, בין היתר, לספק מידע שקשור לניהול מלאי, ואם אני עוסק בניהול מלאי, כי הסטודנטית שלי היא מחסנאית, אז הגיוני שאלו המסקים, שהיא תראה ותיגש אליהם במערכת. אבל, ה-ERP בכללותו כמערכת, או אתם יודעים מה, אפילו כתפיסה של מערכות מידע, עוד לפני שזו תוכנה ממש, אומרת שבמהות שלה זו מערכת מידע שהתפקיד שלה הוא לרכז במקום אחד, במערכת אחת, את כל ההיבטים של הפעילות בארגון, את כל התהליך הארגוני מתחילתו ועד סופו. עכשיו נתתי פה איזושהי דוגמה קטנה, אישור תקציב, הזמנות, פיתוח, וזה קצת חופר, והשאלה הנוספת שעולה בהקשרים כאלה זה שייקל, מה ללמוד? רוצה שאני אשנן את הפיתוח, עיצוב, הזמנות, מה, מה אתה רוצה? לא. התשובה היא לא. וציינתי את זה בבולט השני. אני לא צריך שתשננו את כל סוגי האופרציות ותתי התהליכים ש-ARP יודע לעקוב אחריהם ולספק לגביהם נתונים בתוכנה אחת. מה שצריך זה להכיר שבאופן כללי המערכת הזו, היסוד המרכזי ביותר בה זה אינטגרציה. היסוד המרכזי ביותר בה הוא שיש לי מערכת אחת שלפחות עקרונית אני יכול לגשת לכל השלבים של התהליך. אז אם אני מנהל פרויקט, אני יכול לדעת איפה ההזמנות שלי ואיפה התקציב שלי וכמה עובדים מועסקים ומה הסטטוס של ההזמנה במערכת ומה המצב של הלקוח והכל באותם, לא באותם עסקים אבל... באותה תוכנה, תחת אותה קורת גג עם אותו שם משתמש באותה סיסמה. כפי שציינתי, התפקידים של ERP כוללים קודם כל אינטגרציה, שילוב של מידע בכל הארגון, זה הכי קריטי. אם אתה לא זוכר כלום ב-ERP, תזכור את זה הכי יקר, בסדר? סביר להניח שזה יופיע איפשהו. ומרכיב משני, מרכזי אבל משני, זה אוטומציה של תהליכים עסקיים. קצת דיברנו על זה במחברת, בגדול מה הרעיון? אתה אומר, תראה, אם המידע עובר בין שלבי התהליך באופן רציף, כשאתה מוציא הזמנה, זה אוטומטית עובר להנהלה, ומשם זה עובר לסיוף התקציבי, ומשם זה עובר לתשלום לספק, אז המעברים האלה יכולים בחלקם להיות מוגדרים בצורה שהיא אוטומטית או חצי אוטומטית. למשל, לבוא ולהגיד, תראה, בגלל שיש כאן מערכת שיודעת לזהות מה סכום העסקה, מי הספק, מי הזרים את העסקה, לאיזה סוג פרויקט היא שייכת, אז אפשר אולי להגדיר כל מיני כללים פנימיים, שאם ההזמנה היא בסכום מסוים, היא תאושר אוטומטית, או אם ההזמנה שהיא של משרד הביטחון קשורה לפרויקט שהוגדר ברמת משרד הביטחון כפרויקט חירום, אז חלק מהתהליכים לא יצטרכו לעבור אישור ניהולי, לא יודע. זה כבר קשור לנהלים הפנימיים בארגון ואיך האיגון שלהם מתיישר או לא מתיישר עם העקרונות של חיסכון בזמן ובידיים שהתהליכים עוברים. אבל ברעיון, בגלל החיבור המלא, בגלל שזה עובר משלב לשלב במערכת, כמו מפל, ולא בשרשרת מיילים שדורשת תגובה בשר ודם בכל רגע, אז אפשר לבצע אוטומציה של תהליכים עסקיים, שכמובן תיבחן לפי הנחיצות שלה ולפי מה שהארגון רוצה. אוקיי, okay, הבנתי בגדול, שנייה אחת, אתה אומר, זה משלב את כל המידע ביחד, אתה יכול לעקוב אחריו, יש לך תפיסה יותר כללית לגבי התהליכים בארגון. Uh, המידע זמין, זה גם נותן לך אפשרות לבצע אוטומציה כזאת טובה של תהליכים, כי המידע עובר אוטומטית, אז אולי אפשר גם לבצע איתו פעולות בשרשרת התהליכית שהוא עובר. Okay, אוקיי, לא, לא יושב לי טוב כמו CRM, אומר לעצמו הסטודנט הממוצע, והוא צודק, אבל להבין את הכיוון. עכשיו, לגבי יתרונות פוטנציאליים של ERP, לצד חסרונות, כי אנחנו תמיד רוצים להכיר את הטכנולוגיה הרומנטיקה שלה לצד החיים עצמם, אז אנחנו אומרים, יתרונות פוטנציאליים של ERP, קודם כל משפר פרודוקטיביות. למה? כי אם כל המידע מסונכן ומנוהל ובזמן אמת וזמין, אם זה עובד טוב, אם זה שם של דג, אבל אם זה עובד טוב, אז אתה יכול לבצע יותר עבודה בפחות זמן מאשר במיליון אקסלים ומיילים. זה מאפשר לנהל את המשאבים טוב יותר, כי המידע זמין, אתה יודע מה קורה, כמה תקציב נוצל, מה הסטטוס העדכני וכן הלאה. נורא נורא נחמד, ברוב החברות שאני עבדתי בהן, לא חברות, מוסדות אקדמיים גדולים, יש מערכות ERP לניצול תקציבי מחקר ותקציבים אחרים, זה מאוד נוח שכשאני מנצל תקציב, אני רואה בדיוק מה הסטטוס שלו ומה קורה איתו, הפחתת עלויות, כי פחות בזבוז זמן, פחות טעויות, וכמובן שיפור דיוק הנתונים, כי הכל מאורגן ביחד עם העברת מידע אוטומטית, לא ידנית. מצד שני, סבבה, המידע עובר אוטומטית, אתה יכול להגדיר אותו בצורה יעילה, הוא יותר שליף. אתם מכירים את המילה שליף? שליף זה שניתן לשלוף אותו בקלות. אתה לא מתחיל להרים טלפונים, מיילים, בלאגנים. שליף. אחי, זה שליף. שליף זה טוב, זה לא שליף. זה שליף. עכשיו, אתגרים בהטמעת מערכות ERP. טוב, קודם כל זאת מערכת גדולה, מורכבת. העלויות שלה הן גבוהות. לא גבוהות כמו של להזמין את לירן להופעת אורח, אבל אתם יודעים, יחסית. <laughs> וכמובן צריך לנהל את השינוי הזה, בסדר? כמה פעמים קרה שאנחנו אה, מנסים אה, להטמיע מערכת חדשה, סופר משוכללת, סופר יעילה בארגון, וכל העובדים הם במרמרת. אממ, סילה, אממ. אני לא אשתמש. אל תרד לי על סילה, סילה זה אחלה. היי, שמעת. אז מה היה? בתחילת סמסטר היה איזה משהו, לא? שכולם צרחו, שהם לא רוצים סילה וזה... כן, אף אחד לא רוצה סילה חוץ ממני, אבל... למה? אני גם לא רוצה סילה. אם אני את כל התאר עם סילה, הייתי מעדיפה. וואי, אני צריך את זה במייל, את הדברים האלה, אתם יודעים? תלעיין זה אחלה. תלעיין זה, את יודעת, אחת מהבעיות בעולם בכלל זה שתלונות לגיטימיות ככל שתהיינה הן בסבירות הרבה יותר גבוהה תישמענה ותוצפנה מאשר חוות דעת נגדיות. אני צפתי. יופי. את השירותים, את המפלח. אה, אוקיי. אז כן, וואלה, אז דיברנו גם על האתגרים ב arp לא תמיד זה נוח, לא תמיד זה כיף לבוא ולייצר מערכת חדשה, שלושיו העובדים שהיו רגילים לעבוד בפרקטיקה מסוימת, צריכים לשנות את תהליכי העבודה, לא תמיד זה כיף. אוקיי. אני עובר ליחידה 7 שעוסקת במסחר אלקטרוני. עכשיו, אני תמיד, אני תמיד אומר לסטודנטים, כאן זה הלגו של אופיר. בואו נמשיך. אני מחכה ללגו. לא... לא קיבלתי את הלגו. אופיר, זה לגו משובש. אבל אני רוצה לגו משובש. עם ריח של גרביים, סבבה? <laughs> כזה. אוקיי, okay. אז בואי נראה איך נטפל אני מחכה ב... בואי נראה איך נטפל בבקשה. עוד אכפת להביא לך לגו משומש למבחן. תביא. אז מסחר אלקטרוני לא צריך לדעת עליו הרבה, כי בינינו כולנו קונים באינטרנט ואנחנו מכירים. צריך לדעת בגדול שלושה דברים. הדבר הראשון זה את ההגדרות הבסיסיות, B2B, C2C, B2C. שבגסות רבה זה אומר מי... דניאל שלחת מה שאני צוחק לפני שאני מקבל אותו. בי, בי טו בי, בי טו סי ובי... וואי, זנחה משוגעת הזאת, אני לא יכול. צריך להכיר B2B, C2C ו-B2C, שזה נורא נחמד, מבחינת מי הצדדים שמקבלים את ההחלטה בעסקה. וחוץ מזה, וזה הדברים שפחות כיף ללמוד, אבל תמצתתי אותם מאוד, זה הנושא של התפתחויות במסחר אלקטרוני. שזה אומר, להכיר את העובדה, מה זה להכיר? אתם מכירים. שהיום חלק גדול מהשיווק ברמה הדיגיטלית בהיבטים של מספר אלקטרוני, קשור בין היתר לשילוב רשתות חברתיות, יש קונטנט קריאייטורס, יש אינפלואנסרס, שזה משפיענים, משפיעניות, דניאל גינסבורג, תוכן מבוסס משתמשים, סקיר, סקירות וחוות דעת, וגם, בדיוק לירן דיבר איתי על זה קודם, הוא אמר לי שיש אתר שברגע ש... נניח סתם דוגמה, לירן... <laughs> אל תצחיק אותי. לירן... לירן אמר לי בהפסקה, שהוא נכנס לאתר, והוא... <laughs> לא יודע <laughs> אם יש לי, מצטער, לא ישנתי כמה דברים. לירן אמר לי שהוא נכנס לאתר של מסחר אלקטרוני שעושה כשהוא יכול לקנות ממנו משקפיים, ובצורה די פשוטה הוא יכול להתאים, ממש לראות איך המשקפיים ייראו עליו, שזה סוג של תהליך התנסותי שהוא הרבה מעבר לסתם רכישה מאוד בסיסית ופשוטה. עכשיו, באופן מאוד מקרי, רק חשוב לי לומר, איראן שלח לי את התמונה כשהוא היה באתר הזה, אז דקה, אני אחפש אותה. זה חשוב כדי להמחיש לכם את התוצרים של ההתפתחויות הטכנולוגיות בהקשר הזה. שנייה אחת, פשוט... למה זה לא עולה לי התמונה? הנה. אה, הנה, יופי, את התמונה. זה ממש, הוא נכנס לאתר של משקפיים, האתר אמר, הנה, תבחר את המשקפיים שאתה אוהב. ככה הוא סיפר לי, נכון? אמרת לי משהו כזה. ואז, כמובן, אתה יכול מיד לראות איך זה נראה עליך ולהחליט אם אתה רוצה להשלים את הרכישה או לשנות דגם או כל דבר אחר רלוונטי. אז בואו נראה את זה כמובן. סליחה שלוקח לי זמן, להציג את זה, הנה, בבקשה. בבקשה. וואלה יפה לי, אני חושב. לירן, אתה חתיך, בוא נתחיל מזה. לא חושב. מה אתה חתיך. אתה הנושא שלנו. נכון, נכון. זה לא אני התחלתי, זה לירן התחיל דרך האתר של האי-קומרס, שמאפשר דרך השפעות Web 2.0 להשתמש בין היתר בכלים של הדמיות של רכש מוצרים. ותודה רבה ללירן ששיתף אותנו בהתנסות שלו. יופי. על עוד דבר. אני מת שזה עליך. אני פה. אני מת עליך, לירן. אה, אוקיי. אוי. חוץ מזה, לירן אמר שהוא לא, הוא לא מתאים לו שהוא יכניס... די. לא מתאים לו להכניס את אמצעי התשלום שלו לכל אתר ואתר. יש עניין של אבטחת מידע. ובהקשר הזה, אנחנו לא צריכים להיות מומחי סייבר בשום צורה, זה גם לא הפורטה שלי. אנחנו כן צריכים לדעת כמה מושגים ממש בקטנה וכל השאר, ככל שנכללו במחברת וכולי, זה לא מחייב אתכם, וזה גם מתחבר לשאלה של נועה פרררה. פרפררה, פרטטרה, היא אומרת, שי, בבוחן המסכם... איררה, אני אעזור לך. איררה, איררה. אה, איררה. וואי, וואי, <laughs> אני כבר מחכה לירועו. <laughs> uh, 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 בבוחן המסכם בסילה מופיעים גם הנושאים שהורדת, אז ככה. בסילה, בבוחן המסכם, יש כמה דברים דפוקים ברמות. ואחד מהם זה שיחידות, לפחות בבדיקה האחרונה שאני עשיתי, אם למישהו יש מידע אחר שיגיד, בבדיקה האחרונה שעשיתי, השתרבבו לתוך הבוחן שאלות מיחידות אחרות. עזבי כרגע מיקוד, כי הסילה עובדת בצורה נפרדת, זה שהורדתי חומר מיחידה אחרת. לא, אני כאילו מתכוונת לצורך העניין יחידות שאמרת לא ללמוד, שהורדת, אז... לדעתי ולדעתי נכנסו פנימה בגלל באג. אני פניתי לפני כשבוע וחצי לאחראי טכני, ומאז קצת התהפכו להם חיי קלות, אז לא עשיתי טף טף, כאילו, לא נדנקתי את זה, אני צריך לנדנק את זה. כדי לוודא שזה מטופל ולא יהיה מצב שחס וחלילה מישהו לא יעבור בוחן בגלל חומר שהוא לא בחומר. אז תוכל לעדכן אותנו כשזה ייפתר? כן. תודה רבה. אין בעיה, ואם... אם תהיה בעיה, תמיד יכולה לערער, אני אטפל בזה. אבל זה עם א', שי, זה עם א'. של היום שלי, אני מתנצל, אני אפצה אתכם. אוקיי. אז בגלל שלירן, וואי, תראי, לירן סגר את המצלמה, הוא לא מוכן לעוד נזק. <laughs> <laughs> אני פה, <laughs> אני פה. <laughs> הוא לא לוקח סיכונים יותר. <laughs> בדיוק. <laughs> אז, ש... אז בגלל שהוא לא רוצה להזין את פרטי כרטיס האשראי שלו בכל מקום, הוא אומר, אם אני כבר מזין את פרטי האשראי, אז, כמובן שאנחנו עושים את זה רק כשאתר מוצפן SSL. זה מקטין את ההסתברות שיגנבו מן את פרטי האשראי פרטים אישיים. הוא גם uh, אוהב להשתמש לראן בשערי תשלום מאובטחים. מה זאת אומרת? פייפל וכאלה, לאתרים או ערנקים אלקטרוניים, שאם אתה קונה באמצעותם, זה מפריד בין פרטי אשראי לעסק. אגב, זה גם אפל פיי וגוגל פיי עובדים די דומה. כלומר, אתה מזין את הפרטים שלך בגוגל פיי, אתה לא מזין את פרטי כרטיס האשראי ממש באתר שאתה רוכש ממנו. ו... חוץ מזה, גם עימות דו-שלבי. כשלירן רצה לרכוש את משקפי, משקפי המעצבים הללו, הוא מיד קיבל הודעה מחברת ויזה, ראינו רכישה על סך של 5000 דולר, מאתר Glasses for You. האם זה אתר? וכו', וכמובן, העימות הדו-שלבי הזה גם הוא סוג של הבטחה. אם אתם תיתקלו במחברת הקורס בעוד מושגים וכן הלאה, לא תצטרכו אותם בהקשר הזה. זהו. ועכשיו, מי ששרד עד כה, עד 9.42 ביום מורכב שכזה, הגיע הזמן לפנק אתכם, והפינוק הגדול ביותר הוא ביחידה 8, שבה היקף צמצום החומרים הוא המשמעותי ביותר ובפער. מה היקף צמצום החומרים? טוב, קודם כל, כל נושא התוכנה לא בחומר, סבבה, למרות שזה כן בסילה. צריך להכיר את הנושא של חומרה כרכיבי מחשב פיזיים, אנחנו עוסקים במחשבים ניידים בלבד, ואילו רכיבי חומרה צריך להכיר. רק את המעבד, CPU, באופן כללי. מה לדעת על המעבד? להכיר את היצרניות המרכזיות, ‫אינטל AMD, להכיר את סוגי המעבדים, שקצת השתנו, אבל לצרכנו כרגע, i 3 I5, I7, I9, יותר גבוה זה יותר חזק, ‫והסמסטר לא נשאל, לא על הדור של המעבד, ולא על תת הסדרה של המעבד על כל המשתמע, לא נשאל. זאת אומרת שאם אתה מכיר באופן כללי את המשמעות של המעבד כיחידת כי עיבוד מרכזית, את המספרים שככל שהם גדולים זה מייצר סוג של מעבד חזק יותר, ואת החשיבות הכללית, תכף נדבר עליה, אתה גולדן לגבי CPU. לגבי GPU גם לא צריך לחפור יותר מדי. בסופו של יום זה מעבד גרפי, הוא יכול להיות חלק מה-CPU או נפרד. ובעיקר ביישומים גרפיים וגיימינג, עריכת וידאו וכן הלאה, צריך מעבד גרפי חזק יותר או נפרד. צריך גם להכיר, וזה מאוד חשוב, את הזיכרון RAM, שבו נמצא המידע שהמחשב מפעיל בנקודת זמן. כלומר, אם כמו דניאל אני מריץ מיליון תוכנות ביחד, אז אני רוצה RAM גבוה. וזה לעומת אחסון, שזה משהו אחר לגמרי, והוא מדבר על כמה מידע אתה יכול אה, לאחסן לאורך זמן. ממש כמו ההבדל בין עליית גג לבין שולחן העבודה היומיומי שלך. יפה. בנוסף, צריך להכיר ברמה מאוד בסיסית את קני קלט ופלט. קוראים את זה קלט ופלט, רבותיי. נתקלתי לא מעט בסטודנטים שלא היו בקורס, ושואלים אותי במבחן מה זה קולט ופולט. אין מילים כאלה, בסדר? לפחות ככל הידוע לי, המילים הן קלט ופלט, בסדר? עכשיו, כשאני מדבר על קלט ופלט, לא על קולט ופולט, אז מבחינתי אני מדבר בעיקר על זה שבסוף בחירה של יחידת מחשב, היא גם מושפעת לא רק מעד כמה המחשב חזק, בסדר? זה מושפע בגסות, כן? ממשק אדם מכונה. אם המסך הוא זבל עופות, והמקלדת היא גללי שברים, והמצלמה גורמת לי להיראות אפילו יותר תפוח אדמה ממה שאני, אז גם המחשב הכי חזק בעולם יכול לתת לי חוויית שימוש מזעזעת. אז אנחנו לא צריכים ללמוד על סוגים של מצלמות, סוגים של מקלדות והמאפיינים שלהן, אבל כן, אם תהיה טענה שבאה ומדברת על זה שהחשוב ביותר ל-90% מהמשתמשים, שזה העוצמה של ביצועי המחשב, לא נכון. רבים מאיתנו נסתדר נפלא עם כמעט כל מחשב שזמין לרכישה היום, ובלבד שדווקא מאפייני הקלט והפלט יהיו ראויים, שוב, תלוי כמובן בסוג השימוש. Um, רגע, נעלה פה כמובן, אם תהיה שאלה, זו סתם פסקה, הוא קצת חופרת אולי, אבל אם תהיה שאלה שמדברת על זה שכדאי לרכוש לחברה, לכל עובדי החברה, מחשבים חזקים ככל הניתן, זו טענה שאתם אמורים לשלול. כמו בהרבה מקרים בחיים, העניין הוא לא להיות הכי חזק, אלא להתאים את מה שצריך לשימושים הרלוונטיים, נכון? אז זה כבר קשור למתי אני צריך לנפח אחסון גבוה, מתי אני צריך ראם אה, גבוה, זה קשור למאפיינים של כל אחד מהרכיבים הללו, צריך להכיר אותם ובהתאם לשימושים לדבר על זה או להחליט. לא תהיינה שאלות מורכבות על זה, כי אני לא עובר לנבחים של דור וסדרה, אבל ברעיון. ולדעתי עשינו כמה שאלות כאלה, למשל, אה, אם אני רוצה לשמור היקפים גדולים של מידע לטווח ארוך, אז מה הדבר הכי חשוב לי במחשב? אתם אמורים להגיד סטורג'. לא RAM ולא GPU ולא CPU ולא נעליים. לבסוף. עדיין ביחידה שמונה, סוגיה נוספת, מורכבת, עסקה במבדי אפל, מעבדי M1. ושימו לב, תמצטטי את זה לפסקה ורבע קטנה. אם הייתי שם את זה ברווח של אחד, זה אשכרה רק זה. כלומר, במילים אחרות, אגב, המסמך הזה נראה מפחיד, כי עשיתי רווח כפול. אתם יכולים לעשות את זה רווח יחיד, וזה יצא לכם סיכום של איזה שלושה עמודים, לדעתי. אבל בשורה התחתונה, מה שאנחנו צריכים להכיר זה את המעבד Apple M1, שהוא מבוסס על טכנולוגיית ARM. המעבד פותח על ידי Apple. הדבר הכי חשוב לדעת לגביו, שהוא משלב את רוב הרכיבים העיקריים יחד. CPU, GPU, Unified Memory, Neural Engine על שבב יחיד, וזה משפר את היעילות של הביצוע, והרכיבים שלו הם CPU, GPU, Neural Engine צריך להכיר שהוא למשימות של בינה מלאכותית, הזיכרון משולב בתוך הצ'יפ ולכן הוא יותר נגיש ויותר יעיל לשימוש על ידי רכיבי הצ'יפ הזה, וזה החלק הקשה. אם הרגשתם קצת בחילה בפה כרגע, זהו, נגמר. כי מפה והלאה רק עוברים ליתרונות וחסרונות שהם מאוד הגיוניים בהתאם לסוג הטכנולוגיה. יתרונות של ביצועים גבוהים, מניעת בזבוזים, צריכת חשמל נמוכה, כי הכל הוא על צ'יפ אחד מאוד מרוכז עם מעט מאוד העברות והעתקות של מידע ונתונים וכולי. והחסרונות כמובן, שזה זמין רק באפל, בלתי שדריג בעליל, אם רכיב מסוים בצ'יפ נדפק, הכל נדפק, כולל הכל, תיתני מחשב חדש אחותי, ותהפכי את סטיב ג'ובס ואת ממשיכיו ליותר עשירים, וכמובן שזה צריך להתאים ליישומים שאת רוצה. לא כולם מתאים לעמק, בדיוק לא מזמן, היה לי דיון עם לידורי, בואו נראה אם היא הסתדרה, שניסינו להיאבק ביחד כדי שהמק שלה יתמוך בתוכנה למעצבים שנקראת רביט. בסוף היא התייאשה ועוד דקה וחצי היא קונה מחשב. יופי. עכשיו, אה, לדעתי אנחנו סיימנו את הדיון היפה הזה, ולמעשה, חוץ מלדעתי הפסקה וחצי האחרונות פה, שוואו, כמה אותיות ומה וליבות, אה, בסדר, להכיר את זה באופן כללי, השאר, תסתכלו שנייה, אם אני מוחק את זה לרגע, מה יש פה? כלום. אז נכון, יש כמה מושגים מעצבנים. תתפרו, תשאירו את זה לסוף, אם זה מעצבן אתכם. תתפרו את הכל, תרגישו שאתם סגורים על רוב, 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 רוב רוב החומר. תרגישו שאתם חזקים בחומר כמו שאירן חזק בבחירת משקפיים. מאיפה התמונות האלה, דניאל? לא מצליח להבין איך היא עושה את הדברים המדהימים האלה. אני אוסיף את התמונות האלה לסוף המחלוק. AI hey, לא, זה לא AI. זה AI את עשית את זה? לא, אין סיכוי. לא, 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 אני לא קצת טובה ב רוצה להוסיף פה תמונות? שיהיה לנו למזכרת. רגע. זהו. יופי. בכך בעצם הקיץ הקץ על מפגשנו, ועל לילותיי נטולי השנה, כי אני הולך לישון היום, יאה. Yeah. מה שמחכה לנו בעצם במפגשים הבאים, במפגשים הבאים זה יותר המרתונים, וככה, לא רק המרתונים, ככה. בעזרת השם, בבריאות איתנה ובאנרגיות, Uh, אני אתחיל לשחרר את המבחנים הראשונים לדוגמה לאתר. Uh, המטרה שלי, והייתי שמח, אני יודע שלחלקכם יש הרבה עבודה עד המבחן הקרוב, אבל שמראש כבר תעדכנו אותי מה, מה קורה איתכם מבחינת ההבנה, ואני הולך להיות מבחן עם פתרון. עכשיו, אם רוב המבחן סבבה ויש כמה שאלות, אין בעיה. אבל אם מסיבה כלשהי, אני לא סביר שזה יקרה. אבל חשוב לי שתרגישו את זה מבחינת הפתיחות שלי. תרגישו שפתאום, וואו, וזה, שי, עכשיו כששאלת שאלות על כל הנושאים של המיקוד, פתאום נהיה לי בלאגן, תעדכנו, נמצא דרך לעזור, אולי נעשה את זה, או זה מפגשון וולונטרי, אולי איזה משהו, נראה. נסתדר. בסדר? זה חשוב שתדעו. אני אעדכן אתכם גם לגבי הטפטא והנדנוד, לגבי הבוחן המסכם, המוזר הזה. <אח> וזהו בעצם, אנחנו, אני לא זוכר בעל פה מתי המרתון, אני יכול לבדוק. לדעתי המבחן שלכם הוא ב 28 כן? לא, אתם קבוצת... אתם ביום שישי נבחנים? גם לא. כן, ביום שישי. יואו, כולם נבחנים בשישי, אני חייב לבקש שיבואו עוד מתרגילים. אמרת שביקשת מתרגלים ואישרו לך. נכון. אתה עייף נראה לי. כן, נראה לי גם. אישרו לך שתי חמודים. אישרו לי שני חמודים ליום של ה-26, לא יודע אם אישרו לי ל-28. אבל רגע, אתם גם ב-28? כן, אנחנו ב-28. אנחנו ב-28. נראה לי בסדר. טוב, בסדר. צריך לקרוא. רק מי מתרגלים בלי תלמידים? הנה, מאור משה ושיר לוי. מאור רושה ושיר לוי. סבבה. אז euh, אני, בא, אני אבוא אליכם, שיר לוי תלך לכיתה של הערב, ואת מאור נשלח לכיתה של הבוקר. נראה לי הכי טוב. אנחנו הכיתה של הערב. כן, לא, אני רוצה לבוא אליכם. אלינו. אני רוצה לראות זה, לא את רוצה, זה לא רוצה, זה לא רוצה, זה חייב. אני רוצה לראות את איפה, לירם. איפה רוצה, את איפה? לירם ואותך, נראה לי. משמע שלי, זה חייב, פה. אשכנזיה אשכנזיה, אבל you don't want to sleep with the fishes. אווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו זה לכבוד סיום הכור זה לכולם חכה תן לזה שנייה יש לי מחשב לסוף. חייבת לקנות מקבוק דניאל זהו. אתה הבטחת לי. אני לא אני מסכים רק עם המסקנה שנייה לא שאלתי אותך, זה מה שיפה, לא שאלתי אותך, הודיתי ראיתם את זה? היי, יאללה חבר'ה, אז בהזדמנות יפה זו, תודה לצופים בבית, תודה רבה לנוכחים באולפן. לכם הכי טוב שאפשר, ויום שקט, נטול בלגן. תודה רפואה שלמה, ואנחנו כולנו חושבים... תודה רפואה שלמה, לילה טוב. תודה רבה.